לכולם, כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי, הפעם מ-25-26 בנובמבר ועד אמצע חודש דצמבר. אנחנו בעצם יוצאים מירח חדש, בזמן שבו חירון, הפצוע המרפא וונוס, שעבדנו איתה הרבה בזמן האחרון והיא עדיין עושה עבודה, היא מגיעה אל זנב הדרקון בקרוב, והעבודה שדיברנו עליה בווידאו הקודם נמשכת. אני לא הולך לחזור על כל הנושאים הוונוסיאנים. המשולש של חירון עוזר לרפא כל מיני, לא נגיד מחלות, אבל התנהגויות בעייתיות שקשורות לנושאים של ונוס, מערכות יחסים, הקשרים החושים והגוף, כסף, חומר וכדומה. ובעצם להביא אותם למקום גם יותר נקי, גם לסלק התנהגויות שהיו שם בעבר ולא צריכות להיות שם בעתיד, וגם להביא את זה למקום יותר מדויק עבורנו, יותר בוגר, יותר ישר עם הדרך שלנו בעצמנו. מה שעוזר לנו מבחינה אנרגטית בשמיים קצת לזוז קדימה ולעשות דברים בזמן הזה, שמבחינה אנרגטית הוא מאוד לא קל, הוא יכול מאוד לתת לנו הצפה רגשית והרגשה שאין לנו יכולת להתמודד עם כל מה שמציף אותנו, כל מה שקורה מסביב בבת אחת. דווקא מאדים במשולש לשבתאי בשבועיים הקרובים יכול מאוד לסייע לנו להזיז דברים קדימה, אם צריך להזיז הרים צעד אחד כל פעם, ממש כך. ממה צריך לשים לב ולהיזהר בזמן הזה? אז קודם כל, מרקורי כוכב התקשורת עומד במולות למאדים, זה זמן שהוא בכלל מאדימי מאוד. מאדים הוא הכוכב שאחראי על האנרגיות הזכריות בכל אחד ואחת מאיתנו. כלומר, גם על הצורך שלנו לנוע קדימה, ליזום, לעשות, להיאבק על מה שנראה לנו נכון וצודק, להגן על עצמנו, וגם כמובן כל מה שקשור ברמה הרגשית, הטסטוסטרונית, שיש בכל אחת ואחד מאיתנו, בין אם זה חרמנות, בין אם זה עצבים. התחושה הזאת שצריך ללמד לקח היא מאוד מאדימית, ושנעשה לנו עוול ואנחנו צריכים להביא את הצדק לכדי קיום, היא מאוד מאדימית, ולכן צריך להיזהר מזה, במיוחד כשמרקורי כוכב התקשורת והתזוזה שלנו במרחב עומד במולות אליו, גם בדרכים, גם על ההגה, גם עם האופניים והקורקינט, גם כשחותכים סלט או רצים או מתאמנים, וגם בתקשורת שלנו אחד עם השנייה. מרקורי גם יהיה במשושה לשבתאי, שיעזור לנו קצת להיות בעלי תקשורת בוגרת, שמבינה את האחריות ארוכת הטווח של המילים והמהלכים שלנו. ה-30 לנובמבר הוא איזשהו סי מהבחינה הזאת שיכול להיות קצת מתסכל. פלוטו ומאדים יעמדו כמעט ב-150 מעלות אחד מהשני, וזה הרגשה שאנחנו רוצים למשוך קדימה ועדיין לא ניתנת לנו האופציה. אנחנו יכולים להיות קצת מתוסכלים בזמן הזה, זה יכול להשתחרר בתחילת דצמבר, אז לא לשים לזה יותר מדי לב, לנשום פנימה, לתת לזה לעבור. זה בכלל, סוף החודש, תחילת חודש דצמבר, הימים האלה יכולים לתת לנו הרגשה שהדברים שרצינו שיתקדמו לא מתקדמים לשום מקום. עם מרקורי במרובה לנפטון, יכולים להרגיש שאנחנו בכלל לא יודעים איפה הכיוון הנכון כרגע. אבל עוד פעם, לנשום לתוך זה ולתת לזה לעבור. אנחנו כן יכולים ליהנות בתוך מערכות יחסים, עם מערכת היחסים עם עצמנו, כשמאדים יעמוד מול ונוס. צריך להיזהר מריבים וויכוחים בתוך מערכות יחסים או עם הבוסים בזמן הזה. אנחנו הולכים לקראת בעצם ירח מלא, שאנחנו תכף נדבר עליו, בשמיני לחודש. ירח מלא עוצמתי בצמוד למאדים, אבל כבר לפני שנגיע אליו יש עוד כמה דברים שקורים בשמיים. קודם כל, ונוס ברביעי לדצמבר עומד במדויק במרובה לנפטון. במערכות יחסים, במערכות יחסים עם כסף, במערכות יחסים עם הגוף שלנו, אנחנו יכולים להיות קצת אופטימיים, נאיבים, רומנטיים מדי, להאמין לדברים יותר מדי בקלות, מבחינת עסקאות, מבחינת מהלכים פיננסיים, מבחינת הוצאות, מבחינת סיכונים, זה לא הזמן הכי טוב. בכלל, מרקורי עומד במרובה לנפטון, אפשר למכור לנו לוקשים. יש הרבה חוסר אמיתות באוויר שצריך לסנן אותה החוצה. מרקורי גם יהיה במרובה
צדק, שזה בכלל השפעה שהיא גם טובה לפתיחת אופקים, היא גם טובה להגדלת הקהל שמכיר אותנו, אבל היא גם תורמת למילים, תקשורת ומידע שהוא לאו דווקא מבוסס או מבוסס. ולכן, אלא יותר מבוסס אמונה מעובדות. וצריך לשים לב לזה. עכשיו, בשמיני לחודש, ואני רוצה לפתוח את המפה של ה... של הירח המלא הזה, מפני שהוא גם עומד בצמוד על אותה מעלה למאדים, אותו מאדים שדיברנו עליו בתחילת הוידאו, שאחראי על האנרגיות הזכריות בכולנו. לכן הזמן הזה הוא מאדימי מאוד, וטוב נעשה אם נזהר, במיוחד במילים שלנו, במהלכים שלנו, כי מאדים נמצא גם במזל של מרקורי, מזל תורמים. אבל באופן כללי, לא להתעצבן, לא להתווכח. אם אנשים באים אלינו עם האנרגיה הזאת, דווקא לא להמשיך אותה ולהחזיר, אלא להרגיע דברים. אותו דבר, לנסוע יותר רגוע בכביש, לעשות הכל טיפה יותר לאט, מה שנקרא, enhance your calm at this time. יש מרובע גדול בשמיים, אנחנו מסתכלים גם על אסטרואידים, אז כרגע ונוס והייג'יה במרובע לסרס, במרובע לנפטון ויופיטר, והם עושים שם טיסקו עצבני שאפשר גם לשייך אותו לירח המלא הזה עם מאדים. מה זה אומר בעברית? זה אומר שאנחנו יכולות להרגיש שאנחנו נתנו יותר מדי, שזה לא בריא לנו, שאנחנו שחוקות, שצריך לשנות דרך ולחיות יותר בחופש ועל פי הדרך שלנו, שהאמונות שלנו יכולות מצד אחד להדריך אותנו, מצד שני יש שם איזושהי אנרגיה שיכולה גם קצת לגרום לנו לא להסתכל על המציאות בעין מציאותית מספיק, להיות אוטופי מדי. והעצבים פה הם ראויים בימים האלה. ובאמת, גם עם הילדים שלנו, גם עם המשפחה שלנו, גם עם העובדים והעובדות, תלמידים ותלמידות, מורים, מורות, בוסים, לא משנה מי, בעיקר עם עצמנו, חשוב להרגיע, להיכנס שוב למצב של הודיה, שוב למצב של ענווה, של הוקרת תודה צנועה, כמו של ילד, כמו של תינוק, שרואה עכשיו פעם ראשונה את הירוק של העץ הזה, את הצורות האלה בשמיים, וכמעט בוכה מהתרגשות על זה שניתנת לו עולה האופציה לנשום כרגע בתוך המקום הזה. כי העולם באמת מלא בכל כך הרבה חרא, כל כך הרבה עצבים, וכל כך הרבה טמטום, שהדרך היחידה שלנו להתמודד עם זה בלי לעשות עצמנו חולים וחולות, זה לחזור לאותה הוקרת תודה צנועה, ילדית, ינקותית, תמימה, חדשה, נקייה, טהורה, ולנסות להביא אותה אל היומיום שלנו כמה שניתן, אנושיים אנו. זה מה שהיה לי לומר על הירח המלא הזה. ונוס עושה מרובע ליופיטר בתשיעי חודש, מיד יום אחרי זה במדויק, וזה יכול להביא כיף במערכות יחסים, זה יכול גם להביא הפרזות עם אוכל ושתייה והנאות, אז לשים לב, ובאמת אפשר ליהנות מהזמן הזה, אבל לא להגזים. דווקא ה-12 וה-13 לדצמבר יביאו אנרגיה הרבה יותר בוגרת, הרבה יותר אחראית, עם השמש במשושה לשבתאי, אבל ב-14 השמש גם מרובעת לנפטון, וזה שוב נותן לנו קצת הרגשה שאנחנו לא יודעים מה הכיוון, אנחנו לא יודעים לאן הרוח נושבת, שאי אפשר בדיוק להבין כרגע מה קורה בעולם ואיפה המקום שלנו בתוך זה, וצריך להמשיך לחתור באמונה. אז זה באמת העצה הכי טובה כאן, להבין שאנחנו כרגע במסע. יצאנו ממקום שאנחנו יודעים שכבר לא טוב בו, שהוא כבר קטן עלינו, קטן על האנושות הזאת. ואנחנו רוצים להגיע לנמל חדש שיהיה הרבה יותר מותאם למבנים ולהכרה ולתודעה החדשות האלה שלנו. אבל כרגע המצב הוא שיצאנו ממקום אחד ואת האור של הנמל ההוא אנחנו כבר לא רואים. יש רק מים מאחורה. ואת החוף שרצינו להגיע אליו אנחנו גם עוד לא רואים. פאקינג רק מים מסביב. ואתם יודעים מה, תוסיפו על זה ערפל. אני בכלל לא בטוחה יותר שהסירה הזאת
חותרת למקום הנכון. וזה הזמן, אני אומר תמיד ללקוחות שלי, לאמץ איזשהו מטרונום פנימי. איזשהו קצב שלא מרים את היד שלכם מהמשוטים, בתוך הזרם האוקיאני הזה, בתוך הזרם האדיר הזה שכולנו נמצאות בו עכשיו, ומבין שלזרם הזה אי אפשר להתנגד. אבל להמשיך עם הקצב הפנימי הזה, שנותן לי את הקצב על המשוטים. קצב שלא משאיר אותי במקום מצד אחד, אבל מצד שני לא מעייף אותי, לא מתיש אותי, נותן לי את היכולת להמשיך קדימה. בידיעה שיום יבוא ואני אגיע לחוף הזה שאני צריכה להגיע אליו, שאנחנו נגיע כולנו אל החוף הזה שאנחנו רוצים להגיע אליו, חותרים אליו. ואנחנו עובדים עם הזרם, לאו דווקא נגדו. אנחנו מכוונים בתוך הזרם הזה את המקום שלנו. תוך ידיעה שהזרם גדול וחזק מאיתנו, ומתוך ידיעה שיש לנו אחריות על המשוטים הקטנים שלנו. זה מה שרציתי לומר לכם. אני מקווה שנהנתם, כמובן, לקריאות, ללימודים, שיעורים פרטיים, לפנות אליי. כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה רבה. תודה שאתם מקשיבים, מקשיבות, מגיבים, מגיבות, מפיצים ומפיצות. שנחיה הרבה ונשגשג. קניה פיילר, מתקו יר יסין. שלום.